מתעקשים. כן. תקשורי אחרים. אני כבר רוצה את זה. רגע, לא, זה לא טוב, כי הגעת כבר. לא, זה לא טוב, זה בלא קפה. כי אתה אמרנו שזה להשתמח אחרי שמתקפים את זה. לא, זה קשה להחזיר את זה, זה מה שאמרתי. אבל הפרשני יצירה, אז זה בסדר. צריך להשאיר את זה בכוח. כן, אבל זה בסדר. בסדר גמור. ואתה, ניבי, תדקה אחד? כן, בבקשה. הגדלת אותו שהוא יהיה בדיוק כמו השני, אז עכשיו יהיה לך את ה... עם מה להשוות. מה? מה להשוות. כן, עם מה להשוות. יש לי שעשינו את זה דירות. אתה יש לך? לא, לא, זה לא צריך. אני כבר יש לך לקנות עוד ואיכות, זה דרמה למנהל בו בשבוע. גם ככה ילדים את הגרוש. אוקיי. בשביל שלא נשכח, זה לא לגעת, זה שיהיה לך מה להשבור. בוא נתקים את הרגע על השולחן. ולנסות להביא את הידיים ביחד. נקודה שהן כמעט נוגעות, אבל לא נוגעות. תראו אם אתם מרגישים איתך, ושיחה, ושיחה. עכשיו זה יבוא הרבה יותר מהר. שוב אתה עוזר לנו כמו בימות המים? לא, אבל הפעם זה ילך הרבה יותר מהר מאשר הפעם הקודם. הפעם הראשונה. כל פעם, אני מרגישה רק אנרגיה. רק אנרגיה. אבל ממש כמו, אני אגיד מה, כאילו יש לי כדורך. כדור? כדור, יש לה כדור. כאילו יש לי כדור ב... וממש... אסור להביא את הכדור, לשחק עם הכדור, שיהיה גדול יותר, שיהיה קטן יותר. לא יודע אם שמתם לב, אבל כל הזמן, גם כשאנחנו סתם מדברים, אני משחק עם הידיים כל הזמן. מה אתה עושה עושה כדורים? מה אתה עושה את המחנה? כדורים, אני משחק, אני מרגיש את האנרגיה, כל הזמן אני... לא יודע אם אתה מדבר, גם כשאנחנו סתם מדברים, אולי לא יודעים. וכשאתם מרגישים שאתם יכולים, אתם מרגישים ממש את המעגל הזה, הכרוב, ה... וצריכו לפעמים את מעגל חילוק? או יש לנו מעגל של כולם? טוב, כל אחד שלא. יכולים לעשות פעם של כולם. זה יותר קשה, הרבה יותר קשה. לא, אבל אם יש לנו שבת, זה אבל... לא, פשוט צריכים את זה. תנסו להחזיק בצורה מאוד נוח, זה לא צריך להחזיק בכוח, שגם אם אתם עובדים... רגע, אתה תמיד מרזיק את זה ביד ימין, נכון? אתה תמיד מרזיק את זה ביד ימין, למה? סתם שזה משמעות? יד ימין נותן, את שמאל מקבל. מה? שמאל מושך. נכון? ואז זה נגד כיוון ה... ממש טוב. ומה עם השמאלים? כאילו עם בן אדם? למי נותן? אז למה הוא שמאלי? כי זה כבר שרירי, נכון? פה לא כזה, זה לא קשור לשרירי. עכשיו לפעמים אני בעצמי צריך להיות שפון. אני מלמד אנשים להחזיק ביד ימין, כי זה בדרך כלל יותר קל. אבל אם אתם מרגישים שיותר נוח לכם ביד שמאל... לא, סתם. אני משפר את זה. אתה כנושקע. יש לך תודה פשוט. אין דרך אחת נכונה, וזה
תעשו את זה רק ככה או רק ככה, אין חוק בדברים האלה. כל זה מעגלים. רוני, שאלה. כרגע, כשאנחנו עושים תרגיל את זה, אתה עושה מה אתה? אני כרגע לא עושה. די מרוז. אני מעסיק את שלי. תנוח בבקשה. תנוח כמה דקות. אני לא עושה טוב. הנה, אני נח. תודה. אני מבטיח לכם שזה לא אני, אם זה קורה, זה אתם. אני מחזיקה כפית ביד ימין. ביד שמאל אני מרגישה מעגל, בסדר. אז מה אני צריכה עוד לעשות כפי זה? צריך להרגיש את זה. ואז לנסות אחר כך, כי אתם באמת מרגישים את זה כזה, לפתוח את המעגל הזה. ואז לא לפתוח, אבל לרצות לפתוח. כן. ואז זה יתכופף כדי להתקרב באצבעות. ולכן, גם עכשיו שהרגשת את זה, הנה, תראה לי יופי. רגע, אבל אני לא זוכרת איזה הוא היה. את לקחת את זה. את לקחת את זה מפה. כן, אבל יכול להיות שהוא כבר היה... תראי לי את זה. למטה, זה הבן זוג שלו. אבל אני לא זוכרת אם זה היה מפופק. אני יכולה לקחת את בן זוג ולנסות מפגן את זה. Не меня зачем это делать? У меня на воздухе или нет? Помочь не важно. А морфики маникула? Шахай, выйди за дверь. Энергия моя. Каемет. Моя, пока нет. Энергия каемет. Подожди, ты шахуешь. Работает им за нахуй. А шемеш, мой хазака. А если я лукаю скухит мальделес, стореть им за мяв, זה אותו שמש, רק שאני מרכז את זה בנקודה אחת. אם אני לוקח את המעגל, אם אני לוקח את המעגל הזה, זה מתכופף. אם אני מרכז את המעגל לנקודה אחת קטן, נקודה קטנה, זה משהו אחר. תגיד עוד פעם. זה להסתובב, ומה זה לא. הנה יש את זה, לא. אני אחזיק את זה כדה. תגיד עוד פעם. ומה למה? תגיד, תגיד מה שאמרת עוד פעם. אם אני מרכז את זה, כל המעגל, במקום מעגל גדול, לנקודה אחת קטנה, אז זה להסתובב, זה נשאר במקום. אז אני נשאר עם זה. אוי. למה זה קיים? מדהים. Thank you.
שזה בידיים אי אפשר לעשות. גם לא עם פלייר. תגיעו גם לזה. אבל הנה, תראי. אני לא קחת את זה. מה שאני מציע זה אולי לקנות אפילו בשוק מצלבות או כפיות בשקל או שני שקל הכי זולים שיש. זה מה שביקשתי. כי לא, כי זה הכי קל לעבוד איתו. זה מה שביקשתי מיוחד. תגור לי לברס פרסמי, אה? פרסמי, אה? כי קודם כל, זה פיסר לתשובת. Вот эти кругленькие не гнуть. А дай хоть посол под шипкин. Скажи, пожалуйста, эту руку. Там еще много. ואם אתה תזיז את האצבעות קצת למעלה, אז הוא יתחיל להתכופף במקום אחר. כן. לצבור נשק. כן, אני אשתור. מה זה מה ידע? זה מזלג כזה עם חשיב. Руки не тем концом, не туда постоянно. За тебя еще будет. Ну, ты съедешь, будет. И никакая мазана не будет. Заплажу километры, и все, и не съесть мороженое брать. Дай Аби, она тебе покажет, как открыть. Она кто-то. Обегай, иди открой свое мороженое. Тима? Блин, кто-то это пустая. Кто-то не может купить. Блин, как мы все лопом. הוא פותח בצורה קלה מאוד ככה פיל על הרצפה, הכל נפתח לבד. אני אשתיק למטה שתראו לו כל העורך. Это пар для мороженого, нет, чем его держать там в молочной половине. Это пошёл так, как это тебе, на воде ты колет мне, на гиш, сахек. Рахев, иди сюда. Иди сюда. Может, кстати, посмотреть, что это сейчас.
говорим, я дыхат. Мата усын, я дыхат. אני אמרתי, אני לא צריך את זה, מספיק שאני חושב על המעגל. מה קרה? תקרא על המרחוק שלה. אני מפחדת? נדהמת. אין לי את המקום איך להעמיד את זה כזה יכול לעמוד. תגיד, האנרגיה שלך משפיעה על השעון? לכן יש את השעון הכי פשוט שיש. כי כמה שזה יוצא פשוט, יש פחות חלקים שיכולים להתקלקל. אמה? ולא מרגיש מעמד? כן. דרך אגב, את ראית מה קרה עם מודלך שלך? את מגנזת שם. נכון. אוי. נכון? ולמה? לא. ולמה זה קרה? זה לא. זה לא. לא. זה לא. למה זה קרה? כי סגרת מעגל? לא. ואז התחלת לחשוב על זה. לא על זה. אז נתת לזה להמשיך לעבוד. וזה בעצם הדבר הכי... זה מה שניסיתי להסביר בשבוע שעבר. אני אבולה נמלנה. לא, כשלקחתי את זה, לא היה דבר הזה. לא היה דבר הזה, כי זה דבר שבולט. וזה מה שניסיתי להסביר בשבוע שעבר. רחל! לעשות את בלי לחשוב על זה. אני רוצה להרים את היד, הנה, היא הייתה לי שחשבתי על זה. קופפת אותי, זה מתקופף בלי לחשוב על זה. אבל לך, שמשרדות את שותפה, אתה, מה אתה צריך בכלי זה? כוח, מצב רוח, סביבה, לא תמיד אתה יכול. נכון, לא תמיד אני יכול, אבל... מה הסיבה? לא ממניעי, לא כל אחד צריך לסכול לעשות תמיד. לפעמים יש כוח, לפעמים אין. אתה מרגיש את זה? כן. המזל שלי, זה ב... הנה עכשיו אני מגלה לכם את אחד המסודות המקצוע שלי. כשאני נותן פרזנטציה לפני קהל, על הבמה, הקהל לא יודע מה אני עושה ומה לא. אז אם יש משהו שבאותו רגע אני לא יכול לעשות, אני אעשה משהו אחר. אבל... לא יקרה שאתה לא יוכל שום דבר? לא. יכול להיות שאני אצא משם ובשבילי, בגלל שאני יודע למה אני יכול להגיע, בשבילי אני אגיד, זה לא היה טוב היום, היום זה היה, באמת לא היה טוב, אבל בשביל הקהל זה היה, וואו, כי מספיק שאתם רואים כפית שקצת מתכופף ומשהו אחר, בשבילהם זה דבר שלא ראו לפני זה. אני ארגיש אולי לא טוב, אבל בשביל הקהל זה יהיה הרבה. למרות שאני אוהב לתת את הכל. זה לא קורה הרבה, אבל לפעמים... אז איזה תרגילים אנחנו יכולים לעשות לפני זה? לא מתחילים, ישר מזה. לא, בוודאי שלא, וזה מה שניסיתי להסביר גם לגרישה, גם בשבוע שעבר. קודם כל להגיד, גם אם זה לא קורה, לא נורא. זה רק אומר שהאנרגיה לא מספיק באותו רגע לקופף את זה. אבל זה לא אומר שזה לא עובד. זה נראה מצוין. מה שאתם תמיד תוכלו לעשות, זה מטוטלת. כן.
וזה מאוד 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 קל להזיז. אתם תקבעו שמאלה, ימינה, עם כיוון השעון, נגד כיוון השעון. כן, זה מה אתם עושים את זה. אבל אתם כבר מעבר לזה. אבל, אם אתם רואים שאתם לא יכולים, גם תמשיכו ככה, העיקר לעבוד כל הזמן עם האנרגיות, כל הזמן להרגיש, לקחת דברים, לנסות להרגיש מה יש להם, מה הם אומרים לכם. רק לעבוד כל הזמן, לעבוד עם אנשים. זה מגיע לאנשים, פשוט תעשו להרגיש אותם, מה קורה, אם הם ירגישו את זה. זה גם יכול לקרב אתכם. כי הם יראו שאתם מתעסקים בהם, להבין אותם. עשיתי את כל המטופלים שלי. פה צריך להיזהר לא להביך אותם, כי לפעמים הם מרגישים כל כך שאת נכנסת לתפוקות. Не могу. А кто нужно будет им подавать? Имата умер Маагали. Может умереть. Маагали? יש הרבה מעגלים. יכול להיות או לכן. כן, אבל אני מנסה לדמיין מעגל, למרות שיש הרבה מעגלים בכל המקומות. ממני ועד לקצה העולם. אבל זה כמו שזורקים אבן בתוך מים. יש, במעגלים נפתחים. כמה שזה מתרחק מהאבן, הם יותר חלשים, אבל הם קיימים. כשהם, זה המעגלים שאיתם אני עובד. אז פה במקרה יש לי גם שני ידיים שיכולים לצייר ציור של מעגל, זה עוזר גם במחשבה. אבל זה לא מחייב, כי אפשר לעשות מעגל מאוד קטן כמו שעשיתי. לפני זה או יותר גדול. ואז זה זז, במקום להתכופף. תגיד לי בבקשה, אחרי שאתה עושה את זה, אתה מרגיש איכות? כן. אבל זה חוזר אחרי כמה דקות. ולמה אתה לא לוקח אנרגיה מבחוץ? מי לוקח? אז למה אתה לא לוקח יותר? אני צריך. עם זכוכית אתה עובד? לא. תחפף אותו לא, תזיז אותו על יכול. דרך אגב, תגיד לי בבקשה, עם פלסטיק גם אפשר לערוך? לא לכופף אותו, אפשר להזיז אותו, אבל לא לכופף. אולי לשבור, אני יודעת. אולי לשבור, אולי אני לא יודעת. אולי. מאה אחוז, אני... מעגל של אנרגיה אני כן מבקשה. לא, אני דווקא פעם ראשונה אני כן הרגשתי, ואחר כך... שמה? זה פעם ראשונה? גם עכשיו הרגשת. אבל אני פחות, זה יותר קשה לי... לא, אז נבהלת עכשיו, את אפילו שאלת אותי, לא, זה אתה עושה את זה, אתה עושה את זה. יוסף, יקרה, את יכולה להכניס את בבין בבאות שלי ולהגיד אם יש שם מה. אבל אפשר לעשות את זה בצורה אחרת. בואי תתובבי קצת לפה. אוי, סליחה. תרימי את היד למעלה, ועוד מעט אני ארגש ממך להוריד את זה לאט לאט, עד לנקודה שאת מרגישה משהו, כן? אבל להוריד את זה לאט.
אבל עכשיו, שוב, עליתי למעלה, עוד לא. עכשיו, לאט לאט תעצמי עדיין. ברגע שאת מרגישה משהו, תעצבי. נגיד פה. כן, עכשיו פה הגעת בדיוק לקיר, למעלה. כלומר, עוד טיפה, זה היה כבר בתוך הידיים שלי. והגעת למקום שזה היה נקי. את הידיים שלי אני שמתי בדיוק מתחת לנקודה הזאת. כן. עכשיו, תרצי את זה שוב, וגם כשאת מרגישה, תמשיכי עד שזה מגיע לאיזשהו צי, ואז זה מתחיל לרדת. כשאת מרגישה הכי הרבה. כשאני עושה ככה, אני כן מרגישה משהו, שקורה משהו בנדבעות שלי. עכשיו, פה את יכולה גם לדמיין דברים. לא לדמיין, אבל לתת לעצמך כל מיני... כמו סוגסטיות. כלומר, את מחזיקה פה... יש, או יש חבל קשור ליד שלך, יש חבל, והצד השני קשור פה לכף, ואת מושכת, והחבל מושך את הכף. או שיש לך פה בתוך היד מגנט גדול, וזה מושך. הבנתי. או ש... ולמה אתה לא יכול לדמיין שזה נמס? אפשר, אני רק נתתי דוגמאות, אני... לא, ואם זה נמס, נגיד, יש טיפות מזה. כלומר, ממש להעמיד את זה? כן. זה לא. תסתכל על זה, זה היה נמס. כשזה... לא. אבל זה נראה, אם נגיד היית מחמם את זה ומסובב, אז בדיוק היה אותו דבר. אז אני לא צריך את היתן שלי, אני לא צריך לחשוב את זה. פשוט כל פעם תיישרו את זה ביד, כוח, ואתה עושה את זה עוד פעם. חשוב להסתכל, מבט זה חשוב. עם עיניים עצמות אני גם יכולה. אם זה עוזר לך, אז כן. לא צריך לראות את זה, לא צריך, רק להרגיש את זה ולדעת שזה שם. רוני, אפשר שאלה מתפשת? אתה פעם שעברה אמרת שאפשר לנחש מספרים בלוטו. אתה מנחש? מה מפריע? לא בשביל זה קיבלתי את מה שקיבלתי. זה כמו שאני הוציא מפתח מהכיס. אני אומר לעצמי, יוסף, אף אחד לא שומע אותנו עכשיו, אף אחד לא רואה אותנו. פה בפינה יש בנק. מפתח הזה פותח סבן כזה, לכי תעשי עם זה מה שאת רוצה. את תלכי לשם? לא. למה לא? כי זה שואלים מה? נכון. כי את יודעת שלא בשביל זה... כי מה קורה? עכשיו, מי שונה בעניין הזה? מי שונה. הוא רוצה כל מחיר לקופף מזלג. אז זה לא הלך לו. כי הוא חשב על עצם הכיפוף, הוא לא חשב על האנרגיה שהוא צריך כדי לקופף את זה. אני גם חושבת על האנרגיה. יש אדם בארצות הברית, קראו, שם מאוד ארוך. אורי גילדה. לא, זה שם ארוך.
שומאכר. הוא נהג מרוצים. הוא נהג מרוצים מאוד ידוע. בכביש הוא נוהג מאוד מאוד לאט ומאוד מאוד בזהירות. משום שהוא נהג מקצועי, הוא יודע את כל הסכנות והכל. אבל אם לוקחים ילד שנותנים לו עכשיו רישיון, עכשיו הוא עבר טסט, קיבל את הרישיון, יש לי רישיון, זה אומר שאני יודע לנהוג. אז הוא נותן גז ונוסע ב-120 כי הוא יודע לנהוג. אבל עוד לא מבין את הסכנות, עוד לא מרגיש, עוד לא הספיק להרגיש פעם שהוא החליק, או פעם שהוא איבד, הוא לא איבד שליטה, הוא לא הספיק להרגיש את זה. נהג מנוסה כן. עכשיו, כאן זה אותו דבר. רישה לא רצה להרגיש את האנרגיה, הוא רצה לקופף נפי. לכן זה לא הלך. עכשיו, לא טוב? אותו דבר. מה היתרון של הלא טוב עלינו? את רוצה שישה מספרים בלא טוב? מה יפה לך? אבל את רוצה? שישה מספרים נכונים? איך אני אבדוק שהם נכונים? את רוצה אבל שישה מספרים נכונים? כן. לא. את לא רוצה את המספרים, את רוצה את הכסף, את הקריאה. אני לא רוצה גם כסף, גם מספרים. נכון. זה מה שקורה לאנשים. זה היתרון של הלא טוב. בדרך כלל, כשנכנסים לזה, כשנמלאים, אנשים לא חושבים על המספרים שהם רושמים, הם חושבים על הכסף. מי שיחשוב על המספרים, ידע את המספרים. רוני, האם הוא יקבל 12 מספרים? האם הוא יקבל 18 מספרים? אני רוצה גם דרך איך אני אוכל לבדוק את זה. לשלוח. אבל... הוא יקבל את זה. לקחתי את השעון הקטן הזה ואמרתי את מה שאני מרגיש. מה היה קורה אם הייתי טועה? שום דבר. נכון. שום דבר. לכן יכלתי לחשוב על זה. אבל אם היית מתערבת איתי שבמאה שקל, נגיד שאני לא יודע שום דבר, יכול להיות שאני אחשוב על הכסף ולא על השעון. אז אני באמת, אז ניצח בית הרבות. כי זה ה... זה הלא טוב, ככה עובד הלא טוב. אבל, אני עושה גם בהתנות. וכאן יש סיפור אחר. כשהייתי בצבא הייתה לנו חיילת. פשוט החיילת הזאת כל הזמן בגלל התחושה